מהי חשבונית מס ומה המשמעות שלה בעסק? חשבונית מס היא אחד המסמכים המרכזיים בכל עסק, קטן כגדול. מדובר במסמך פיננסי משפטי שמהווה אישור רשמי לכך שבוצעה עסקה בין ספק, המוכר, ללקוח, הקונה, והוא כולל פירוט של המוצרים או השירותים שניתנו, הסכום לתשלום וסכום המע"מ שיש לשלם למדינה. במאמר הבא נרחיב על המשמעות של חשבונית מס בעסק, נסביר למה חייבים להפיק אותה, נדון בעסקים המחויבים להנפיק חשבונית מס, נבחין בינה לבין מסמכים פיננסיים אחרים, ניתן דוגמאות מהחיים, נשתף כמה טיפים פרקטיים, ובסוף נענה על שאלות נפוצות בנושא. 1. מה ההגדרה של חשבונית מס? חשבונית מס היא מסמך רשמי המעיד על מכירת מוצר או מתן שירות, הכולל פירוט של פרטי העסק או העוסק שהנפיק את החשבונית, שם העסק, כתובת, מספר עוסק מורשה. פרטי הלקוח, אם הוא רשום במערכת. פירוט המוצרים או השירותים שנמכרו או סופקו. תאריך העסקה וסכום העסקה נטו. שיעור המע"מ וגובה המע"מ שנוסף למחיר. הסכום הסופי הכולל מע"מ, אם חל. תפקיד חשבונית המס הוא לתעד באופן חוקי את ההכנסה לעוסק ולקבוע את חבות המע"מ שהוא נדרש לדווח עליה ולשלם לרשויות. ברמה הפשוטה ביותר, אפשר לראות בחשבונית המס מעין תעודת זהות של העסקה, היא מזכירה לנו מה נמכר, באיזה מחיר, מתי העסקה התקיימה ואיזה מע"מ חל עליה. דוגמאות מהחיים. חנות בגדים מקומית, לקוחה רכשה סמלה. בסיום הרכישה, תספקו לה חשבונית מס הכוללת את שם החנות שלכם, תיאור המוצר, סמלה, הסכום ששולם ושיעור המע"מ שנוסף, אם אתם עוסקים מורשים. החשבונית עוזרת לתעד ולדווח כחוק על הכנסות החנות. שירותי ייעוץ לעסקים, יועץ עסקי נפגש עם לקוח למשך מספר שעות בשבוע. עם תום החודש, היועץ מפיק חשבונית מס שמסכמת את שעות העבודה, התשלום עבורן ואת המע"מ הנלווה. סטודיו לעיצוב גרפי, מעצב גרפי שעובד כפרילנסר ועוסק מורשה מוציא חשבונית מס בגין כל פרויקט עיצוב, בין אם מדובר בעיצוב לוגו, בנר פרסומי או כל מוצר דיגיטלי אחר. 2. למה חייבים להפיק חשבונית מס? חובת דיווח לרשויות. בישראל, עסקים רבים מחויבים בחוק להפיק חשבונית מס כל עוד הם רשומים כעוסק מורשה, או חברה בע"מ. החשבונית מהווה מסמך רשמי לדיווח על הכנסות למע"מ ולמס הכנסה. אי הפקה של חשבונית מס עלול להוביל להשלכות משפטיות ולקנסות. ניהול פיננסי שקוף. חשבונית מס מאפשרת לבעל העסק וללקוחותיו לשמור על שקיפות פיננסית. מעקב מסודר אחר חשבוניות המס מסייע בדיווחים השוטפים לרשויות ובבקרת תזרים המזומנים בעסק. אמון מול לקוחות. לקוח שמקבל חשבונית מס מרגיש בטוח יותר שהעסקה שהוא ביצע מוסדרת על פי החוק. עבור לקוחות עסקיים, כמו עוסקים מורשים או חברות, החשבונית אף מאפשרת להכיר בהוצאות ולהתחשב בהן לצורכי מס. תיעוד עסקאות וניהול יעיל, חשבוניות מס מתועדות במערכת הנהלת החשבונות של העסק. תיעוד נכון מסייע לבנות דוחות רווח והפסד מדויקים, לקבל החלטות מושכלות ולנהל תזרים מזומנים בצורה יעילה. טיפ פרקטי. כדאי לשמור על ארגון וסדר בהנפקת החשבוניות. שימוש בתוכנה ייעודית להנהלת חשבונות יכול להקל מאוד על ניהול החשבוניות, לדוגמה, תוכנה שתאפשר לכם להפיק חשבוניות בלחיצת כפתור, לשלוח אותן ללקוח ולהפיק דוחות בצורה מהירה ונוחה. אם אתם מחפשים פתרון מקיף, קיים בשוק מגוון רחב של תוכנות כמו לדוגמה תוכנה לניהול עסק ביג בוס, שמציעה בין השאר ניהול מקיף הכולל הפקת חשבוניות בקלות. 3. אילו עסקים מחויבים להפיק חשבונית מס ומתי? עוסק מורשה, עסקים הרשומים כעוסקים מורשים מחויבים להוציא חשבונית מס לכל עסקה שחלה עליה חובת מע"מ, כמעט כל המוצרים והשירותים למעט חריגים בחוק. חברות בע"מ מחויבות להוציא חשבונית מס ללקוחותיהן בגין כל עסקה. עוסקים פטורים, עוסק פטור אינו מחויב להוציא חשבונית מס אלא רק קבלה. הסיבה לכך היא שעוסק פטור אינו גובה מע"מ מלקוחותיו, ולכן אין לו חובת דיווח מע"מ זהה לעוסק מורשה. מתי מפיקים חשבונית מס? לרוב, חשבונית מס מופקת במועד העסקה או עד 14 יום מיום אספקת השירות או המוצר,
תלוי בסוג השירות ובתקנות מע"מ. בחלק מהעסקים, נהוג להוציא חשבונית מס חודשית מרוכזת אם ישנה עבודה שוטפת עם לקוח מסוים. כך אפשר להזין את כלל העסקאות באותו חודש באותה חשבונית, או כמה חשבוניות בהתאם לצורך, ובלבד שזה נעשה בהתאם להוראות מס הכנסה ומע"מ. דוגמאות מהחיים. רואה חשבון או עורך דין, איש מקצוע הרשום כעוסק מורשה מוציא חשבונית מס בגין כל פעילות ייעוץ או טיפול בלקוח. מסעדה או בית קפה, במסעדה רשומה כעוסק מורשה או חברה בע"מ, כל חשבון ללקוח, בסיום הארוחה, הוא למעשה חשבונית מס הכוללת מע"מ. עסק קטן למכירת מוצרים אונליין, בעלי חנות אינטרנטית שמוגדרת כעוסק מורשה חייבים להוציא חשבונית מס על כל רכישה שמתבצעת דרך האתר, גם אם הלקוח הוא לקוח פרטי. 4. מה ההבדל בין חשבונית מס למסמך אחר, כמו קבלה או חשבונית עסקה? חשבונית מס מנפיקה את סכום העסקה ועוד המע"מ, כשהעסק הוא עוסק מורשה או חברה בע"מ. מסמך רשמי המחייב לדווח לרשויות על ההכנסה ועל גביית המע"מ. חשבונית עסקה משמשת לעתים כמעין דרישת תשלום ללקוח או לפני ששולמה העסקה בפועל. אינה מחייבת לתשלום מע"מ מדי לרשויות, המעמד שלה שונה מחוקית. קבלה זהו מסמך שמופק לאחר קבלת התשלום בפועל מהלקוח, מעין אישור על קבלת הכסף. בעסק שבו מפיקים חשבונית מס, יש עסקים שינפיקו חשבונית מס שהיא גם קבלה בו זמנית, במצב שנקרא חשבונית מס חלקי קבלה, במיוחד בתשלום מזומן או אשראי מיידי. חשוב להבין, חשבונית מס תמיד תבוא במקום שבו העסק נדרש לגבות מע"מ מהלקוח ולהעביר אותו למדינה. קבלה כשלעצמה מאשרת תשלום אך לא מעידה על חובת תשלום מע"מ. חשבונית עסקה לרוב משמשת לסיכום העסקה טרם התשלום. שאלות ותשובות נפוצות. שאלה 1. האם עליי להפיק חשבונית מס לכל לקוח, גם אם הוא פרטי ולא עסקי? תשובה, כן. אם העסק שלכם מוגדר כעוסק מורשה או חברה בע"מ, אתם חייבים להפיק חשבונית מס עבור כל עסקה שבה נגבה תשלום, בלי קשר לסוג הלקוח, פרטי או עסקי. שאלה 2. אם אני עוסק פטור, למה כדאי לי להשתמש בתוכנה ולא להוציא קבלות ידניות? תשובה, אמנם עוסק פטור לא צריך להפיק חשבונית מס, אך שימוש בתוכנת ניהול כמו תוכנה ביג בוס לניהול העסק או דומותיה יכול להקל משמעותית על ניהול ההכנסות והלקוחות שלכם. התוכנה מרכזת את המידע שלכם במקום אחד, מפיקה דוחות רלוונטיים לצרכים שונים וחוסכת זמן והתעסקות עם ניירת. שאלה 3. מתי אני רשאי להוציא חשבונית מס חלקי קבלה במקום שתי חשבוניות נפרדות? תשובה, כאשר מדובר בעסקה מיידית בה התשלום מתקבל באותו רגע, למשל דרך כרטיס אשראי או מזומן במקום, ניתן להוציא חשבונית מס חלקי קבלה שהיא מסמך משולב. כך אתם מדווחים על העסקה וגם מאשרים את קבלת התשלום במסמך אחד. שאלה 4. האם יש זמן מוגדר שבו חייבים להפיק את חשבונית המס לאחר ביצוע העסקה? תשובה, לרוב ישנה חובה להפיק את החשבונית עד 14 יום ממועד אספקת השירות או המוצר, אולם בחלק מהמקרים ישנה חובה להפיק אותה מיידית בעת התשלום. מומלץ להתעדכן בהוראות מע"מ ובחוקים הרלוונטיים לעסק שלכם. טיפים לסיכום. הקפידו על סדר, שמרו את כל החשבוניות שלכם ממוספרות ברצף, מתועדות ומגובות. עברו לתוכנה, מערכות ממוחשבות חוסכות זמן וכסף, וגם מונעות טעויות של רישום ידני. בדקו תאריכים, הקפידו להוציא חשבונית במועד הנכון ולפי הנהלים כדי למנוע קנסות או בעיות מול הרשויות. התעדכנו בחוק, חוקי המס משתנים לעתים, לכן שווה להתעדכן אחת לתקופה, להתייעץ עם רואה חשבון או יועץ מס. המלצה קטנה לסיום. אם אתם עדיין עובדים עם פנקסים או קבצי אקסל מסובכים, שקלו לעבור לתוכנת ניהול עסק ידידותית. באופן מרומז נציין שהתוכנה ביג-בוס מספקת פתרונות מתקדמים להפקת חשבוניות וניהול העסק כולו, מצגת נתונים פיננסיים ועד מעקב אחר לקוחות. זה יכול לחסוך לכם הרבה כאב ראש ולפנות אתכם לטפל בעסק עצמו במקום בניירת. לסיכום,
חשבונית מס היא כלי חוקי ופיננסי משמעותי בכל עסק שבו קיים חיוב מע"מ. הפקתה בזמן ובאופן מסודר לא רק עוזרת לעסק לשמור על שקיפות ואמינות מול הלקוחות והרשויות, אלא גם מהווה בסיס מעולה לניהול פיננסי נכון. עם ההתפתחות הטכנולוגית, מערכות הנהלת חשבונות מעניקות מענה מקיף ועוזרות להפוך את תהליך הפקת החשבוניות והדיווח לאוטומטי, יעיל ומהיר.